שבמידול שלנו קרה אותו דבר שאמרתי שהדאטה הוא IID, זה דבר שהיינו רוצים להיפטר ממנו, זה בעיה טכנית שהיינו רוצים להיפטר ממנו, ואנחנו לא יודעים איך לעשות את זה. זה אומר שיכול להיות שההגדרה היא חלשה מדי. לצורך שלילת העובדה שקנונימיטי לא מתקיים, העובדה שההגדרה חלשה מדי, זה טיעון חזק יותר לכך שקנונימיטי לא מתקיים את הדרישה של ה-GDPR, אבל לגבי פיפר שפרמיסי אנחנו עדיין רוצים לנקוט זהירות ולהמשיך את הדיון. אוקיי? ובואו אני אסיים. מה אני ניסיתי להראות לכם? התחלנו מקונספט משפטי עם ה-GDPR ויצרנו ממנו קונספט טכני, ובסופו של דבר חזרנו לקונספט המשפטי ושאלנו מה ההבנות שעשינו בעולם הטכני, איך הם, מה הם מלמדות אותנו על הקונספט המשפטי הזה. אוקיי, התחלנו מהנושא שעשי New Out, הגדרנו את ה-Predicate New Out Security, ניסינו לעשות את זה בצורה זהירה, כי התחלתי מאותו ניסיון ראשון שבמאמר מ-2018 שהגדיר Single Out כ-Isolation. בחנו את זה, ראינו שזה לא, שיש שם בעיות, זה לא כל כך make sense, ושינינו את ההגדרה, בתקווה שההגדרה הזאת היא הגדרה טובה. לאחר שהייתה לנו הגדרה בעולם הטכני, התייחסנו אליה כאובייקט מתמטי, ולכן יכולנו לשאול שאלות על ההגדרה עצמה, למשל האם ההגדרה היא composable, והתשובה הייתה שלילית. והתשובה הזאת, אני חושב, לימדה אותנו גם משהו על הקונספט הכללי, משום שאותם מכניזמים שמראים שההגדרה שלנו היא לא self-composable, זה מאוד סביר שכל הגדרה תתיר את המכניזמים האלה. זה אומר שזה איזשהו חיסרון אינהרנטי כנראה של הקונספט הזה, של singling out. אם הוא לבד. מה? אם הוא לבד. אם הוא לבד, כן. ולאחר מכן יכולנו לחזור ולבחון את אותם שתי טכנולוגיות, כאנונימיטי ודיפרנשל פרייבסי. לגבי כאנונימיטי אני חושב שהמסקנה שלנו די ברורה, שהוא לא צריך לחשב, זה טכנולוגיה שלא צריכה לחשב כטכנולוגיה שמספקת את הדרישה של ה-GDPR. לגבי דיפה של פרייבסי, אני חושב שאנחנו נותנים איזושהי עדות לכך שהיא מונעת את ה-Singling Out, אבל יש עוד מקום למחקר כאן. ועוד יותר high-level, אני רוצה להגיד שאנחנו נדרשים לעשות החלטות שיש להן משמעות אתית ומשפטית, כאנשים שמתכננים את הטכנולוגיה, וגם משפטנים לא טובים איתם, הם צריכים לעשות החלטות בקשר טוב לטכנולוגיה, ולבחון אם הטכנולוגיה באמת מתאימה לציפיות המשפטיות והאתיות, וכן לשאול האם הציפיות האלה הן קונסיסטנטיות עם ההבנה המדעית שיש לנו היום. ולכן הדיון הזה הוא מאוד חשוב. אני חושב שאנחנו לא יכולים לוותר על דיון שהוא רידרוזי, מתמטית וגם מבחינה המשפטית. ובשביל זה אנחנו צריכים לעשות דיון שמערב משפטנים ואנשי מדעי המחשב, שכל אחד ישמור על הצד שלו לפחות. ומהניסיון הפרוט שלי, מה חסר בינתיים בדיון הזה, אני חושב אחד הדברים שבולטים, שנכנסים לדיון כזה, זה שיש לנו ווקבולרי מאוד שונה, אנחנו משתמשים בו, ומה שמבלבל זה שאנחנו משתמשים באותן מילים, אבל המשמעות שלה היא שונה, אוקיי? אבל זה לא רק שם, אני חושב שגם יש פערים בצורה שאנשי מדעי המחשב ומשפטנים דנים או טוענים טענות, ואנחנו צריכים למצוא דרכים איזשהו ליישב את סוגי הטיעון האלה ביחד, בשביל שבאמת הטיעון שלנו בסופו של דבר הוא יהיה קביל גם מבחינה מתמטית וגם מבחינה משפטית. אני חושב שכאן זה רפרנסים, אני הזכרתי את המאמר הזה, זה הפיימר עוד יקשו פרנסים, אתם מעוניינים, תוכלו לי בשפה שהיא, עשינו המון מאמץ בשביל שהשפה לא תהיה קשה מדי, אבל הדיוק המתמטי היה מאוד חשוב לנו. זה מאמר שמדבר על FERPA ו-Differential Privacy. זה מאמר שאלכס ווד ואני
כתבנו על הבעיה הזאת, האם אנחנו באמת יכולים לטעון שפרטיות, במובן הטכני זה הפרטיות כפי שאנחנו מבינים אותה במובן נורמטיבי ובפערים האלה, וזה מאמר שאמרתי עליה בסוף עם אלוני כהן לגבי הפורמליזציה של ה-GDPR. זה כרגע הגרסה הזאת למרבה הצער מאוד מתמטית, אני מקווה שבעתיד נוכל לכתוב גרסה שהיא תהיה יותר נגישה לקהל יותר רחב. אוקיי, תודה רבה. תודה. אני רגע רוצה לחזור קודם אפשר להנחת עבודה שלך סיגנלינג אאוט על ה-IADs, כמו שהזכרת שהוא בעייתי בנוגע לביטחון של פרייבסי. רק א' בשביל להבהיר, ברגע שמניחים שהדאטה הוא בלתי תלוי, זה אומר שאנחנו מניחים שזה לא יכול להיות דאטה של DNA, DNA כן תלוי בין אנשים, או אפילו מה הגיל של אנשים שגרים בבית מסוים, כי אנחנו לא צריכים לראות חמישה מבוגרים בגילי 30 עד 40 גרים בבית, כן. מלבד משפחות חדשות מאוד במודלים מסוימים. אז אני מבין שזאת הנחה מאוד בסיסית בתוך הדיון הזה של איזוליישן. אז דבר שאני אמרתי שההנחה הזאת קיימת לפני שפרק הזאת, בגלל זה אני שוב מראה את השקף הזה, לא כתוב פה ה-ID בשום מקום, כאן הקט בדיפיון של פרנסי היה קלט וורס קייס. אחת ההבנות שלנו מקריפטוגרפיה היא באמת שאנחנו לא רוצים לעשות הנחות לגבי איך דאטה נוצר. אנחנו רוצים לקבל בטיחות, regardless איך הדאטה נוצר, ולכן אני ציינתי את זה, אני מנסה להיות אופן, פתוח בנושא, זה חיסרון של ההגדרה שלנו, שאנחנו עושים איזושהי הנחה לגבי איך הדאטה נוצר. ההנחה הזאת רק מחלישה את את ההגדרה, ולכן, כפי שאמרתי, המסקנות שאנחנו יכולים להפיק ממנה, הם כנראה בכיוון אחד, בכיוון, אם טכנולוגיה לא עומדת בהגדרה הזאת, אז כנראה אנחנו יכולים להגיד בוודאות די גדולה שהיא לא מקיימת את הדרישות של ה-GDPR, וטכנולוגיה כן עומדת בהגדרה הזאת, אני חושב שיש מקום לדיון. לא ברור לנו, הרגולטור לא היה מאוד ספציפי לגבי ההגדרה שלו, לא ברור לנו באמת מה הרגולטור התכוון שהוא כתב סיגלינג אאוט שם, וגם לא ברור לנו מהמסמכים שהווקינג פארטי כתבו למה הם התכוונו, האם התכוונו לדרך מסוימת של ייצור המידע או דרכים אחרות. ברור שכל הגדרה שלה צריכה לכלול לפחות את המקרה של IID, אבל השאלה אם צריכה לכלול אותה. אז הדבר היחיד שאני יכול להגיד זה, אני חושב שצריך להקפיד, חלק מהריגורוזיות זה גם ההקפדה על כך שאנחנו מציפים את כל אותם מקומות שבהם אנחנו לא יצטרכו לעשות משהו, ומביאים את זה לדיון בשביל שאנחנו נוכל להחליט האם ההגדרה הזאת מספקת, האם אנחנו רוצים לחזק אותה ובאיזה דרכים אנחנו יכולים לחזק אותה. כרגע אני חושב שיש משהו מאוד בעייתי בקונספט של סיגלינג אאוט, שמשהו כופה עלינו להשתמש בסוג כזה חלש של הגדרה, ואנחנו לפחות לא הצלחנו למצוא דרך מילות משם. בהנחה ש... אני יכול להבין אינטואיטיבית למה רגולטור יגיד שאני רוצה שברגע שנשפך דאטה, כמויות גדולות, שעובר קומפוזיציות במובן הזה שאפשר להצמיד לו אחרי זה עוד דאטה אחר או לא, לא דיברנו על אינפרנס או לינקג' קודם, אבל הרגולטור כן רואה גם את הדברים האלה, הוא אומר, אני לא רוצה שאפשר יהיה להגיע לשורה אחת בודדת, מתוך הנחה שמאחורי השורה אחת בודדת הזאת כן מסתתר Natural Person. אני יכול להבין את האינטואיציה שלך. אתה בא ואומר, ברגע שכך הגדרת פרייבסי, לא תצליח לעמוד בזה, בטכנולוגיה מוכרת לנו כיום, אין לנו מתמטיקה שאנחנו... בכל טכנולוגיה. כן, אין לנו מתמטיקה, אין לנו מתמטיקה שיכולה לתמוך ביכולת שלך להצפין את זה, לתשטש את זה.
ואז עולה שאלה, אז יש לי אחת משתי ברירות. או לוותר על הרעיון הזה ולהגיד מראש, מה שאני צריך לעשות זה לעשות דיסקלוז'ר, ולהגיד דע לך שכל פעם שאתה מוציא, כשאין גדול מחמש או לא משנה מה, שאתה תגיד אותו, אז ייקח בחשבון שיש סיכוי שאפשר יהיה להגיע לשורה הספציפית הזאת בלעדה. זה אפשרות אחת. או שאפשרות שנייה יש לזה שאתה לא תגיד לי, תשמע, מספיק שאתה מוסיף עוד תנאי שיראה ככה לעניין של האיסוליישן, כדי שאתה תעמוד בסינגלינג אאוט, שעכשיו נקרא לו, כי הסינגלינג אאוט לא אומר איסוליישן, הוא אומר סינגלינג אאוט. אז פה יש בעיה של טרנסטיישן. אם נוכל להוסיף עוד תנאי על הסינגלינג, על האיסוליישן הזה, אז תנוח דעתך הרגולטור יקר, אי אפשר יהיה להגיע לשורה הבודדת הזאת. האם יש, האם כרגע ברגע ששינינו את השאלה לכזאת, הפכנו אותה לבלתי פתירה ריגורוזית בגלל שאני לא יודע מה התנאי. עכשיו אני צריך ללכת לחפש הרבה מאוד תנאים, או שמה זה כן בר ביצוע? לא, שזה בדיוק מה שעשינו, מה שאתה מציע. אנחנו אמרנו, התחלנו מהגדרה שהיא נקראת טבעית, וגם במובן מסוים מופיעה במסמכים של ה-Working Party, ומופיעה במאמר של חוקרים, ושגם לנו נראתה טבעית במבט ראשון, והתחלנו לבחון אותה מבחינה מתמטית, המסקנה שלנו הייתה זה שההגדרה הזאת לא השיגה, אוקיי? עכשיו, מה אתה עושה במצב כזה? הייתי יכול לחזור לרגולטור, להגיד, שמה רגולטור יקר, הגיע הזמן לזרוק את הדרישה של סינגלינג אאוט ולהחליף אותה למשהו אחר, או לא יודע מה, או בוא ננסה לצקת תוכן לתוך הדרישה של סינגלינג אאוט, שהיא עדיין, במובן מאוד גדול, עדיין בהרבה מובנים, תואמת לאינטואיציה הראשונית, ומתקנת אותה, אני מקווה, בצורה מינימלית האפשרית, אוקיי? זו גם אחת הסיבות שאמרתי, אנחנו נזהרים בקוראים לזה predicate singling out ולא singling out, אני מזמין את כל הקהל כאן לבוא ולהציג הגדרות מתמטיות אחרות שהתחרו, כי זה הולך להיות דיון שהוא מאוד חשוב. אנחנו צריכים איזשהו לצק את תוכן, הרגולציה שהוא אמר singling out הוא התכוון שזה יהיה מונח שיש לו תוכן, אני מקווה, כן? זה לא מילים שנכתבו שם רק בשביל למלא את החלל, נכון? אז אם הרגולטור יכוון שיש לו, שזה מילים שצריך שיהיה להם תוכן, גם אם הרגולטור לא חשב עד הסוף לגבי התוכן של המילים, אנחנו באים ומנסים לסייע לרגולטור לצקת תוכן בתוך, במילים האלה. והדבר שאני חושב שאנחנו צריכים לעשות באמת בשיא הזהירות, זה להצמד ככל הניתן לאותה כוונה ראשונית של הרגולטור, לאינטואיסטיה הראשונית. ואני מקווה שזה דבר שעשינו בתהליך שלנו, כי אז הסיכון, אם לא עושים את זה, הסיכון הוא שבא... לפרדיקט, לשקף של הפרדיקט... דונאים, אני אמצא עוד עוד שם. אולי אתה רוצה לשאול, כי יש עוד כמה... אנחנו הוספנו עוד דרישה, אני חושב מינימלית, לדרישה הבסיסית שהייתה שם. הבעיה היא יותר גדולה מתי שאין בכלל רמזים לגבי מה הרגולטור התכוון, אוקיי? ואלה מקומות שלמשל התחלנו לחשוב על הקונספטים של readability ו-inference risk, ואותו מאמר שהזכרתי גם ניסה איכשהו לפרמל את זה, אנחנו לא הצלחנו לעבוד עם הפורמליזציה שלהם וגם לא הצלחנו לתקן אותה עדיין. אלה מקומות ש... אני לא יודע עדיין באיזה אסטרטגיה אנחנו ננקוט בסופו של דבר, כנראה אנחנו נצטרך ננקוט באסטרטגיה שבה אנחנו מביאים ידע, את הידע שיש לנו מהחקר המדעי של פרטיות בניסיון טוב ביותר לצקת איזשהו תוכן מתמטי לקונספטים האלה. יש הרבה מקרים נוספים, מה זה PII, זה קונספט שלא מוגדר היטב מתמטית, ואנחנו מנסים לצק את כוחות תוכן וגם קונספטים אחרים. אני חושב שהייתה כאן עוד שאלה. עוד שתיים. עוד שתיים.
דלית? זה לא שאלה, זה יותר הערה. קודם כל, זאת הרצאה מרתקת ומעניינת. תודה. אבל היא מראה את הפער בין חשיבה מתמטית וניסוח מתמטי ובין ומידת הרצינות שאתם מייחסים, עם הרשימה, מידת הרצינות שאתם מייחסים לטקסט המשפטי, היא מאוד מרשימה, אבל אם היית יושב בכנסת או בפרלמנט ורואה את התהליך של הגעה לטקסט שעליו הסכימו, היית מבין שזה הדבר הכי רחוק מהוכחה מתמטית. אני אתן לך דוגמה אחרת שהיא נורא מוכרת בהקשר של ה-GDPR. ב-GDPR יש קביעה לגבי פרטיות ילדים שהיא גיל 13, גיל 16 וגיל 18. ועוד שבעולם, נניח בישראל, בדרך כלל, או בארצות הברית זה 13 ו-18. עכשיו, למה יש שם 16? אתה בטח היית עושה על זה איזשהו סט של, ומנתח את הסדרה החשבונית הזאת, ואז היית מגלה שפשוט הם אמרו שם, רגע, אם האמריקאים עשו 13 ו-18, אנחנו חייבים שיהיה משהו באמצע. זה האמת, ככה הכניסו את ה-16 לתוך הדרישת הפרטיות ילדים ב-GDPR. לא הסתדר להם שזה יכול להיות שהם יהיו כמו האמריקאים. והפער הזה הוא פער שאתם צריכים להבין. עכשיו, אני חושב שזה נורא חשוב מה שאתם עושים, מכיוון שזה מציב מראה לאנשים שמנסחים את החוקים במובן הזה של הלוגיקה של הדברים, וזה שאתה דורש דרישות מסוימות ואתה צריך בסופו של דבר גם לקיים אותם. אני אומר לך בתור מי שהיה רגולטור והיה צריך לפרש את הדברים האלה, כי באמת אתה נתקל בכל הדברים האלה שאתה אומר, רגע, בעצם אם אני רוצה לדרוש את זה שזה לא יהיה מזוהה, אני בעצם צריך לאסור בכלל על עיבוד מידע. אבל השאלה, אני חושבת שבשביל להשלים, אתה מתאר את זה בתור באג במערכת המשפטית. יכול להיות שזה לא באג, יכול להיות שזה... אבל יכול להיות שזה פיצ'ר במערכת המשפטית, וזה נכון. זה חלק מהגנוני זום. זאת אומרת, פה אתה הצגת לנו מצב שבו המחוקק בעצם מייצר איזושהי דרישה שאי אפשר לעמוד בה מבחינה... הוא אמר, הוא אמר, הוא אמר, זה קצת לפוינט. אבל... הוא שקרה את זה מהסולשן לסולשן פלוס. יכול להיות, ברמה מסוימת, כן, אבל אני אומרת, אנחנו מכירים דוגמאות מהחקיקה שהיא ממש לא לוגית, כשאנחנו מסתכלים על פקודת הדייג בישראל, היא חלה על דג ושאינו דג. כל חיית מים, בין שאיתה ובין שאינה. נכון, זאת אומרת, זה חל על כל... אז יש גם, אבל לפעמים, אז לפעמים זה שרירותי, ולפעמים זה בגלל שאתה צריך לייצר חברה שלא יכולה להסכים, ואתה אומר, נסכים אותה אישהו אחר כך, יהיה איזה שופט, הוא כבר ישבור את הראש מה זה האיסוליישן, אני לא יכול עכשיו להחליט על זה, כי אנחנו לא מסכימים, אבל אנחנו רוצים לחיות ביחד. אז אנחנו מסכימים על המונח, אני לא תמים לחשוב שהתהליך הזה רציונלי לחלוטין, אני לא רק ב-99.9% רציונלי. אולי אפשר רציונלי, בדיוק. אבל בכל זאת, לתהליך הזה יש אאוטפוט, והאאוטפוט הזה הוא אאוטפוט מחייב חוקית, אוקיי? וזו נקודת המוצאה שלי. עכשיו, אני חושב, המחמאה שלך הגיעה עם הקיצה הגדולה על הסדרה החשבונית. אני לא חושב שאנחנו נתפתה לנתח את הסדרה החשבונית שם. אולי יהיו כאלה שיעשו את זה. גם זה לא בדיוק סדרה חשבונית. זה התחיל הניתוח. בדיוק. אני חושב ש... תראה, יש הרבה מדענים שיהיו, שאני מדבר איתם, ואומרים לי, החל שמסתכלים על המשפט בצורה ביקורתית, אני אגיד, בדיוק בגלל הסיבות שאתה אומר, ובגלל הטקסטים שאנחנו קוראים, של הגדרות מעגליות, או הגדרות שאינן הגדרות, ודברים כאלה.
אני לא יודע מה לעשות עם זה, אני חושב שאנחנו צריכים לכבד, אין לנו ברירה אלא לכבד את הדרישה המשפטית כרגע, ואין לנו ברירה גם כאקדמיים, ואנשים שחושבים על הבעיות האלה, אלא לבוא למשפטנים ולהגיד, הנה פה עשיתם טעות, הנה פה אפשר לשפר, ולתת להם את הידע הטוב ביותר שיש לנו בשביל להתקדם. זה אני חושב שמה שאנחנו עושים, אם הייתי רק מבקר את ה... תמילית, בקלי קלות, מבקר את, את הטקסט המשפטי כאן, אני לא חושב שזה היה פרודקטיבי. אתה בעצם אתה אולי רוצה שבעולם קצת יותר טוב, משפטנים יגידו, התיאוריות שלהם יהיה במקום single and out, זה יהיה, הדרישה היא להשתמש ב-differential privacy כזה וכזה על, על הדאטה? זה בדיוק מה שלא אמרתי, כי אני אמרתי, המטרה שלי היא לא לדחוף את differential privacy, אחת הטעויות שהרגולציה עשתה עד היום זה שהיא קיבעה בתוך הרגולציה טכנולוגיות מאוד מסוימות כמשמעות פרטיות, והטכנולוגיות שהרגולציה בחרה הן טכנולוגיות שלא עובדות. אנונימיזציה זה טכנולוגיה שלא עובדת והיא מופיעה, היא hardwired להרבה מאוד רגולציות. אני לא רוצה לחזור לטעות הזאת, אני לא אומר שתכתבו differential privacy ברגולציה, אני חושב שתהיה טעות, אבל כן אני רוצה שברגולציה תהיינה דרישות לגבי סוג ההגנה שהאינדיבידואלים זכאים להם. ומה שאני מנסה לעשות כאן זה להגדיר את סוג ההגנה הזה. כן. אני חושבת שהיופי בין עולם המשפט לעולם המתמטיקה והמחשבים זה מצד אחד מתמטיקה ומחשבים תמיד מחפשים את התקן המסוים שאנחנו צריכים לעמוד בו, את הסטנדרט המסוים. לעומת זאת עולם המשפט הרבה יותר פתוח, ולכן זה שכתוב singling out זה לא אומר שזה singling out isolation. אלא singling out באמת עם התוספת הנוספת כאשר זה עומד, וזה אולי תשובה גם לאפסילון ששאלת, בסטנדרט סביר על פי אנשי המקצוע בתחום באותה עת. כי בסופו של דבר, כשזה יגיע לבית המשפט, בית המשפט יבחן האם זה היה סביר באותה עת על פי אנשי המקצוע הסבירים. עכשיו... אני אפסילון סביר, זה שום למטה, אפסילון סביר. אבל היה לנו ניסיון למשל קושב במדינת ישראל עם חוק חתימה אלקטרונית, ואולי יורם יוכל גם לגבות אותי עם זה, שכתבו שם סטנדרט מסוים, והסטנדרט הזה כבר לא היה רלוונטי כי הוא נפרץ מזמן. כלומר, עצם זה שחוזרים לשאלה האם החקיקה צריכה להיות ניטרלית, טכנולוגית או לא, עוד פעם חוזרים לזה, והתשובה היא שהיא לא צריכה לכלול טכנולוגיה מסוימת, וגם לא צריכה אולי גם לכלול את המאפיינים של הגנת הפרטיות במקרה הזה, אלא להשאיר איזה סטנדרט פתוח, שאנשי המקצוע בתחום יבואו ובעצם יעצבו אותו. עכשיו, אבל אם כותבים בחוק אמצעים הסבירים על פי אנשי המקצוע בתחום או best practices או מה שזה לא יהיה, אז באים בטענות שלא נתנו מספיק מידע ואז לא יודעים מה הסטנדרט. אז השאלה מבחינתך, מה היה הכי טוב שיהיה כתוב במקום singling out? האם זה על פי הסטנדרט ה... אני לא אמרתי שצריך את המילים singling out שם, אני דווקא הייתי אומר שזה דווקא התקדמות מבחינתי. מזל שיש, אחרת אולי אין מה לעבוד. זו התקדמות מבחינתי, משום שהסטנדרט הזה לא מגדיר טכנולוגיה, אלא הוא מגדיר סוג מסוים של הגנה לאינדיבידואלים. זה מה שאני אוהב. זה לא להגיד, נניח שהיינו מדברים על שוטרים, זה לא להגיד שלשוטר מותר להשתמש באקדח מסוג מסוים, אלא להגיד שהשוטר תפקידו לשמור על האזרחים מפני סכנות מסוימות, אוקיי? יש הבדל מאוד גדול. הראשון נצמד לטכנולוגיה מאוד ספציפית, לפתרון מאוד ספציפי. השני מגדיר את המטרה, ובתקופות שונות אנחנו יכולים לממש את אותה מטרה בכלים שונים. Okay. אותו דבר עם פרטיות, אולי differential privacy זה הסטנדרט הכי טוב שיש היום, אולי כ-anonymity זה סטנדרט מצוין אתמול, ואולי מחר יהיו לנו דברים אחרים, בשמחה. העובדה שצריך להגן על אינדיבידואלים מפני ריסקים מסוימים, זו העובדה שצריכה להישאר קבועה לאורך הזמן. יכול להיות שאנחנו נלמד שיש עוד סוגים של ריסק שצריך להגן בפניהם, מצוין, בואו נוסיף אותם. ויש לי גם בעיה עם האמירה, בוא נשאיר את זה פתוח, והמומחים בתחום יקבעו את הסטנדרט, משום שיש לנו היסטוריה שהדבר הזה נפל. זה לא עובד. המומחים בתחום, יש הרבה מאוד מומחים בתחום שעד היום מתכחשים, מופיעים בבתי משפט גם כן, עד היום מתכחשים לבעיות החמורות שיש בטכניקות הקיימות, למרות שהקהילה המדעית ככללה
מסכימה עם ההבנות האלה. אני חושש, אוקיי, אני שוב לא רוצה להגיד דברים מול מצלמה. כן. אני מצטערת שאני עוצרת את הדיון, אבל שעה 8 ודיברת על שוטרים, אבל פה יש שומרים, ומאוד מאוד מסתכלים את השמרת שלי. אני אשמח להמשיך לשוחח תוך כדי תנועה, זו רק סיבה תהיה להזמין פשוט. תודה רבה. אני לא יודע.